אנשים רבים אומרים, נשמה, נשמה שלי. מה זה באמת נשמה? מה הם המלאכים שמדברים עליהם? יש כאלה בכלל? זה אמיתי? אולי זה שטויות. ואם זה אמיתי, אז לכולם יש נשמה? באמת? כל בעלי החיים? נניח לנמלה, יש נשמה? אבל בואו נלך יותר נמוך. לחיידק, יש לו נשמה? בכלל, למה צריך את הנשמה הזאת? אז ההנחה אומרת, לפחות כך כל מיני חוקרים אומרים, שלבעלי החיים הנמוכים מאוד יש רק נפש. הנפש היא מה שמחיה את הביולוגיה. ולבעלי חיים מתקדמים יותר יש רוח, כלבים וכאלה, יש להם גם רוח. נשמה יש רק לבני אדם. נשמה, וכשאנחנו אומרים נשמה שלי, אז להגיד את זה לכלב זה קצת טעות. נשמה שלי זה לאדם שאוהבים. אבל למה? למה בכלל הנשמה מגיעה? למה אנחנו צריכים אותה? הגוף לא יכול לחיות ביולוגית? מה הקטע בכלל? מי צריך את הנשמה הזאת? מה היא באה אלינו? זה לנו רק צרות לכאורה. ואנשים מדברים על תוכנית נשמתית וחוזי הנשמתי וכל מיני אנשים, ומה הייעוד שלי על פי רצון הנשמה. מה באמת קורה שם? בואו נחשוב על זה. הסיפור מתחיל בעצם בבריאה עצמה. הבריאה עצמה היא דינמית, היא מתפתחת כל הזמן. יש לה מטרה. המטרה של הבריאה, שכל הברואים, כל היצורים, כל הכוכבים, כל הסלעים, יגיעו לרמה של אחדות עם הבורא. לאחדות אחת. ברגע נגיע כולנו, בכל הכוכבים, החייזרים, אנחנו, כולם. ברגע שנגיע למצב של אחדות מלאה, הבריאה עשתה את שלה. מה היא תעשה הלאה? אין לי מושג, אבל אני מניח שזה יהיה רק דברים טובים. צריך להבין דבר אחד, כאשר הבריאה עושה את העבודה שלה, והיא מתפתחת ומתקדמת, איך היא עושה את זה? היא עושה את זה בכל הרובדים. זאת אומרת, הבריאה כבריאה עושה את זה, מתפתחת. מתחתיה, בוא נאמר, המלאכים, אוקיי? הם מתפתחים, מתחתיה הנשמות, הן מתפתחות. ואנחנו יודעים על נשמות, לפחות מדברים על כך, שישנה נשמה צעירה ונשמה ותיקה, ויש נשמות שמגיעות הלאה ולהיות מדריכות לנשמות אחרות, ויש נשמות אחרות שמגיעות להיות מאוד גבוהות, הן אפילו לא צריכות להתגלגל פעם שנייה. יש כל מיני תהליכים, אבל הנשמה צריכה, בשביל להתפתח, היא צריכה סביבה שתאפשר לה את ההתפתחות הזאת. שם, בצד שני, הכל נורא מינורי. אין טוב, אין רע, הכל אחד, אוקיי? אין אור, אין חושך, הכל הוא באחדות אחת מלאה, אז אין לה איך להתחכך. אם היא רוצה באמת ללמוד, היא צריכה פלטפורמה נמוכה יותר, וזה אנחנו. אז היא באה לכאן, והיא מתגלגלת בתוכנו, וכשהיא באה לבן אדם, היא מביאה איתה את הסיפורים הקודמים שלה בחיים קודמים, היא מביאה איתה את הדברים שהיא רוצה ללמוד ולתקן, וככה להתפתח. וכשהיא מתפתחת וגדלה, יחד איתה האנושות גדלה. זאת אומרת, זה משהו נורא הדדי. היא צריכה אותנו בשביל להתפתח, אנחנו צריכים אותה בשביל להתפתח. כולנו מתפתחים ביחד, והמטרה הסופית היא שכולנו נגיע. לאיפה? אנחנו ברמה של בני אדם, שנגיע למצב של חיבור, שנגיע לחיבור ישיר אל הבריאה. פעם היינו צריכים רבנים, היינו צריכים כומר, היינו צריכים מישהו, הנביאים הגדולים, ישו, מוחמד, הם אלה שקיבלו עבורנו. אנחנו כבר לא רוצים אותם ולא צריכים אותם. הגענו לשלב שבו אנחנו צריכים להתחבר ישירות. כשנתחבר ישירות, אנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו נוכל באמת להגיע כל אחד ישירות אל הנשמה שלו, אל ההדרכה שלו, ודרכה גבוה יותר, איש של רעהו, וזה גורם לנו לדבר מאוד חשוב. אנחנו נהיים אנשים טובים, אנחנו מבלי שאנחנו יודעים, אנחנו נהיים שליחי אור, אנחנו מפיצים את זה לסביבה שלנו, וזה גדל. אנחנו עדיין היום מיעוט, ועדיין העולם היום כולו בבוקה ומבולקה, אנחנו יודעים את זה, מלחמות ובלגן, אפילו אצלנו בתוך הפנים שבר וכל מיני כאלה דברים, אבל בגדול האנושות מתפתחת ומתחברת, ויותר ויותר אנשים מתחברים, יותר ויותר אנשים שהם אנשי אור מתחברים ועוזרים לנו להוסיף ולגדול. אני כתבתי
על הנושא הזה בדיוק כתבתי ספר. הספר נקרא סיפורה של נשמה, שבו אני מספר סיפורה של נשמה שבתקשור העביר עליי את כל קורותיה מאז שנוצרה לפני 17,000 שנים. סיום הספר הוא במסר שהיא מוסרת לבני אדם, ואת זה אני רוצה להקריא לכם בתור סיום לדברים שאמרתי. אני שוהה בקרבכם כבר 17,000 שנות ארץ. עברתי מאות גלגולים, הייתי עם האדם בתחילת דרכו, כשמטרתו העיקרית הייתה הישרדות בלבד. השתתפתי בצמיחת תחושות הזהות העצמית שלו, ובהמשך גם בהתפתחותו הדתית והתרבותית. והנה הגעתי לזמן שבו אני מלווה אותו בשמחה רבה אל השלב הבא, שלב החיבור הישיר אל האלוהות ולאחדות הלבבות עם הבריאה. שלב שבו אנשים יתחברו זה אל זה תוך שהם שומרים על ייחודם. זהו שלב שאני שמחה לקרוא לו, ואהבת לרעך כמוך. לא הייתי בן אדם, הייתי אומרת בקול רם, תחי האנושות, תחי הבריאה.